חג פורים שמח. יש לי אוזני המן. במילוי פרג. מי אוהב פרג? נחמד מאוד שאתם עונים לי, אבל אני מצטער, אני לא יכול לשמוע אתכם, בגלל שזו מדיה חד סטרית. זו מדיה חד סטרית. אני רק משדר אליכם, אני לא יכול לשמוע מה שאתם אומרים לי בנושא פרק. חג פורים, מה? זה אוזני המן, מה? חג גדול לילדים, מסכות רעשנים, לה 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 לה. אבא נרישה, פש פש פש, מסכות, אוי לא. אוי לא, אוי, אוי לא, אוי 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 אוי, כל הרצפה עכשיו בצק ופרק וסוכר, אוי אוי אוי. אוי ואבוי, חג גדול לילדים, מסכות רעשנים, אוזני המן וג'גלין, אבא נרישה רש רש רש. לא הבאתי רעשנים היום, אפשר לעשות רעשנים מאוזני המן. חג פורי, אוי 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 אוי, חג גדול לילדים, אוי כל הקופסה נפלה, אוי אוי אוי. חג פורים, חג גדול ליהודים. זה ליהודים או לילדים? למי החג גדול? אוי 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 ואבוי, מה עשיתי? אוי אוי ואבוי, אוי אוי אוי. קימי, ארוחת ערב. אוי קימי, בובה והיא לא תאכל את זה. מי אוכל את כל האוזני המן? מתנות לאביונים.